מצד אחד, השם הוא אינסופי, ואנחנו לא יכולים לתפוס אותו בשכלנו המצומצם. אבל מצד שני, כל הדרישה והשאיפה בחיים היא להתקרב לשם ולהידבק בו. כמו שכתוב, אהבת את השם אלוקיך, אז איך אפשר להתקרב למשהו, צריך לתקן, למישהו, שאני לא יכול לתפוס אותו כלל. קושיה ישנה ידועה, והתשובה היא שלאדם יש כוחות נפש מלבד השכל. יש רגש, יש דמיון, יש רצון, יש אמונה, יש כוחות מתחת השכל, יש כוחות מעל השכל. השכל הוא מלך הכוחות, אבל הוא מלך. הוא לא מושל עריץ לבדו. אדם בלי רגש זה לא בן אדם. גם אדם בלי דמיון זה לא בן אדם. אז יש עוד כוחות. אכן, השכל שלנו מצומצם, והוא לא יכול להכיר את ריבונו של עולם. החקר אלוקה תמצא לית מחשבה פיסה בך כלל. דימו אותך ולא כפי ישך. אבל אפשר עם כוחות אחרים. למשל הרגש, שהוא כוח יותר נמוך מהשכל. אבל הוא מגיע למקומות שהשכל לא מגיע. יש בגמרא ברכות, חלה רבי יוחנן בן זכאי, ביקש, זה משנה, וביקש מרבי חנינא בן דוסא שיתפלל עבורו. התפלל עבורו ונתרפא. אמרה לו אשתו, מה, הוא גדול ממך? אמר לו, אני גדול ממנו, אבל אני דומה לשר לפני המלך, הוא דומה לעבד לפני המלך. השר רוצה להתקבל אצל המלך, צריך לקבוע פגישה, לעבור מזכירים. העבד נכנס. פעם אמרו לי, תראה, אתה יכול לדבר עם השר הזה, זה חשוב. אמרתי, אני לא מכיר אותו. מה, תבקש פגישה? לא, לא, לא. עשיתי שיעורי בית, אחד מהתלמידים, אבא שלו, הוא הנהג של השר. זהו. בנסיעה הבאה, אני אסתדר. הנהג אמר לשר, תראה, אתה יכול לזה, לא זה. בסדר, נגמר. עוד משל. מי יותר גדול? מטוס של צה"ל? או חייל קטן עם עוזי? מטוס. מטוס עולה יותר מעוזי. המטוס מרכך את השטח, מפגיז. ובסוף, מי שכובש זה החייל הקטן עם העוזי.
או עם הרובי גליל, או יש רובים אחרים, אז זהו. הרגש, זה לא מפריע לו, הקושיות האלה. השם הוא אינסופי, אי אפשר לתפוס אותו בשכלנו המצומצם. הוא בכלל לא מבין את המילים האלה. הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלו. זה חיסרון. אולי, אבל זה גם מעלה. התפילה, בתפילה, מרשים ביטויים ברגש, שלא מרשים בלימוד בשכל. ידוע בגמרא. על התלמיד שאמר, האל הגדול וברכות, הגדול הגיבור ונורא, האיזוז וזה. אמר לו רבו, סיימתינו כל השבחים דרבך? לא. אז שתוק. אם אנשי כנסת הגדולה, ולא היה כתוב בתורה, ולא ולא, האל הגדול הגיבור ונורא, גם זה לא היינו אומרים. קושיה, אומרים המפרשים, שם, על הראש. הראש מביא את זה. על הראש, יש לו מעדני יום טוב, ארץ חמודות, הכל התוספות יום טוב. תסתכל בפיוטים, כמה יש שם ביטויים. הרבה יותר. אז מה, זה סותר גמרא? קושיה ידועה של הראשונים. תירוץ, זה בלימוד, זה בתפילה. בתפילה מותר. מותר בלימוד לומר. לפעמים הקדוש ברוך הוא כועס, אבל הוא מתגבר על הכעס. אתה מטורף? אתה מחרף ומגדף, אתה משוגע. אבל זה מה שאומרים בתפילה. יכבשו רחמך את כעסך. בתפילה מותר לי לומר את זה. בלימוד ודאי שלא, חירום וגידוף. בין הים הוא בא כמה פעמים. שהביטויים שבתפילה הם לא מדויקים, ואסור שיהיו מדויקים, כמו הביטויים בלימוד. הרב שמשון רפאליוס בפירושו על התורה אומר, עדיפה דבקות בשם, לא מדויקת כל כך, מאשר יחס קר. הוא מדויק, אבל הוא קר. אז הרגש מגיע. אבל הרגש צריך פיקוח של השכל. וזה ברור. כמו האחד במועד קטן, י"ח, י"ט, לא זוכר. תצלן, התפלל. הוא אהב בחורה, היא אהבה מישהו אחר. אז הוא התפלל שהוא ימות. או שהיא תמות, או שהוא ימות. אמר לו רבו, ירגע, ירגע. ככה לא מתפללים. השכל לא ייתן אישור לתפילה כזאת. אז איך אני ידע? כי קנה לך סידור. סידרו אנשי כנסת הגדולה. מסכת עצומה של רגשות, וכולם הם מאושרים על ידי השכל. גם הדמיון יכול להוליך שולל, אבל יש גם דמיון טוב. דימו אותך, ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. דימו. איך דימו? לפי מעשיך. רחום, חנון, מדמים. המידות של הקדוש ברוך הוא הם הלבושים שלו. השם מלאך גאות לבש. על פי הלבושים של אדם,
אני יכול לנחש, לדמות איך הוא, גבוה, נמוך, רזה, שמן. אבל בשביל זה לא מדויק. אדם יכול בפורים ללבוש כזה מנופח ענק, והוא בפנים משהו אחר. אדם יכול לשים מסכה על פניו, שהיא בכלל לא משהו. נכון, דימו. אז איך אתה יודע שהדמיון הוא תקין? השכל ייתן אישור. יש מעל השכל, האמונה. אבל גם האמונה צריכה אישור של השכל. ספר הכוזרי, חלילה לנו להאמין דברים בניגוד לשכל. הם מעל השכל, אבל לא בניגוד לשכל. לומר שהאל התחתן עם בחורה ונולד מזה אל רזרבי, זה נגד השכל. נקודה. אבל יש דברים מעל השכל. השכל הוא ענב. הוא יודע שיש דברים מעל השכל. איך אני יכול לדעת? השכל יאשר. השכל יגיד, זה מעל השכל, ואני אסביר לך למה זה מעל השכל. הרמב״ם ילחות תשובה. הרמב״ם, הכיוון הראשי, זה השכל. איך יש לי בחירה חופשית, איך השם יודע מראש? אי אפשר להסביר על ידי השכל. למה? הנה, אני מסביר לך למה. גם בהלכות תשובה, הוא המדע, הוא היודע, הוא הידוע. אני לא מבין כלום. אי אפשר להבין. זה מעל השכל. הוא היודע, הוא הידוע, הוא המדע. הוא המשכיל, הוא המושכל, הוא השכל. אי אפשר להבין את זה. נכון, אומר השכל. זה ככה. אבל זה מעל השכל להבין את זה. אז השכל מאשר דברים שמעל השכל. יש דברים, הוא לא מאשר. הוא אומר, זה שטויות. הקדוש ברוך הוא יש לו גוף. אין לו גוף. נקודה. איך אתה יודע? הוא מעל השכל יש לו גוף. אני רוצה, עזוב, עזוב, עזוב. מה שטויות שלך. אבל יש דברים מעל. לכן אדם לא ניזון רק מהשכל. גם מהרגש. גם מהדמיון. גם מהרצון, התשוקה העצומה אל ריבונו של עולם, הרצון. גם הרצון צריך בדיקה, ודאי, שכל, נותן אישורים. והאמונה שהיא מעל, אני לא מדבר על מה שיש מעל האמונה, זה לא נוגע לנו. רוח הקודש, רוח הקודש למעלה מהשכל, למעלה מהאמונה. יש מעל אמונה. יש מעל רוח הקודש, נבואה. יש מעל נבואה, נבואת משה רבינו. מעל נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון לפני החטא. מעל נבואת אדם הראשון לפני החטא, הנבואה שתתחדש אחר תחיית המתים. בסדר, לא נדבר דברים שלא שייכים לנו, רוח הקודש וכו'. יש הרבה מאוד. צינורות. השכל הוא לא הצינור היחיד. ואהבת את השם אלוקיך. דבקות אלוקית. יש דבקות אלוקית שכלית. מה זה דבקות אלוקית שכלית? רמב״ם. הלכות דעות פרק א'. מידות טובות. מה הוא רחום? אתה רחום. הוא קדוש, אתה קדוש. מה זה שאני רחום וקדוש וכו' וכו'? אני דבק בשם. אני דבק במידותיו.
מה לי מחבק את המלך בבגדיו, או המלך בלי בגדים? יש הבדל בין מחבק את המלך בבגדיו, ומחבק את הבגדים בארון. זה משהו אחר. זה מוסר חילוני. מחבק בגדים בארון. גם זה דבר טוב, אבל זה לא דבקות בשם. יש גם דבקות זכלית. רמב"ם מביא, הלכות דעות פרק ו', דבקות בתלמידי חכמים. איך אפשר לדבק בשכינה, יש אוכלה, דבק בתלמידי חכמים. איך אני אדבק בתלמידי חכמים? עושה פרקמטיה לתלמיד חכם. אז יש הזדמנויות להיפגש איתו, מתחתן עם ביתו של תלמיד חכם, מסי ביתי לתלמיד חכם, והרמב"ם מכליל כל מיני חיבור. אני נהג שלו, לא יודע מה. אז אני נפגש איתו. דרך שאני נפגש איתו, אני נפגש עם ריבונו של עולם. זה שכלי, הגיוני, ברור. אבל יש גם אהבה. רמב"ם. אהבה רגשית, עצומה. רמב"ם, הלכות תשובה פרק אחרון. כמו אהבת אשתו. חולה אהבת השם. כי חולת אהבה אני. וכל שיר השירים זה זה. זה... באהבתה תשגה תמיד. משתגע מרוב אהבה. עסוק באהבה. כל הזמן, כל הזמן. וכן הרמב״ם, הלכות יסודי התורה פרק ב', אוהב, מתאווה, מתקשר, שואב. זה במובן של דבקות פנימית. זה יכול להיות רגש. תפילה, עבודת השם שברגש. יכול להיות אמונה. אמונה זה כמו דבקות בשם, קישור פנימי, אמונה זה חיים, צדיק באמונתו יחיה. להאמין דבר זה לחיות את הדבר. אני מאמין ולא יודע בקבוצה הזו של כדורגל, אז אני חי אותם, הם החיים שלי. אם הם לא מנצחים במשחק, הבן אדם הוא שבור לגמרי, הוא בדיכאון, חייו הלכו לגמרי. זה נראה טירוף, אבל זה הגדר. הוא מוכן להקות את התומכים של הקבוצה היריבה. שכחתי איך קוראים לזה תומכים בכדורגל. מה? אוהדים. הוא ילך מכות. בקבוצות אוהדים יש שתולים מן המשטרה. שאם הם יודעים שיקרה משהו, הם מונעים שיהיה מכות ורצח. פעם דיברו אליי שניים. אתה זוכר אותנו פעם? היינו פה במשטרה, כן? שם אנחנו שתולים. בקבוצות נוגדות. כדי להציל. וזה בעצם טירוף מה שקורה שם. הוא מאמין בקבוצה הזאת. שיהיה בריא. הכדור אצלו. על כל פנים הסברנו. השכל הוא לא הנתיב היחיד. יש נתיב שכלי. דבק במידותיו. אם אתה דבק במידותיו, אתה דבק בשם. כי אתה דומה. אפשר לקרוא לזה להידמות לשם. אם אני דומה למישהו, אני דבק.
רעיון א', דבק ורעיון ב', איך? עם דבק? לא, דומים. אז זה נדבק. אז דבק בשם זה להיות, להזדמות. שכלי, או להידמוק בתלמידי חכמים. כי תלמיד חכם הוא קרוב לשם. אז אני דבק בו, דבק בשם. שכלי. אבל אתה לא דבק בשם, אתה דבק בתלמיד החכם. נכון. דרכו אני דבק בשם. את השם אלוקיך תירא, את לרבות תלמיד החכמים. דרך שאני ירא מתלמידי חכמים, מעבר דבק בשם. כן, מי רצה לשאול? כתוב ברמב"ם שעבודה זרה התחילה מזה שהתחילו לעבוד את המשרתים של השם בגלל שהמשרתים. נכון. מה זה שונה מי לדבק במידותיו? צריך לא לעבוד את המידות. לא עובדים את המידות. אלא מה? מתנהגים כמו המידות, כמו שכתוב. אליו, בכל קוראינו אליו, אליו ולא למיכאל, אליו ולא לגבריאל. אני לא עובד את המידות, אלא אני דבק במידות, אני מתנהג. אבל כתוב בסליחות, מידת הרחמים עלינו התגלגלי. יקשו, קושיות על זה. אבל אמרנו, זה בתפילה, בסדר. אבל ודאי אתה לא עובד למידות. אבל כתוב בסידורים של הספרדים, פה זה מידת החסד, פה זה מידת הדין. אתה לא מתפלל למידות, אתה מתפלל לשם. אותו דבר, תלמיד חכם. שמעון המסוני דרש כל עת שבתורה. הגיע את השם אלוקיך תירא, פרש. אמרו לה, אז מה עם כל הדרשות? יקבל שכר לדרישה, שכר לפרישה. למה הוא לא רצה לדרוש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים? הוא פחד שיעבדו עבודה זרה לתלמידי חכמים. כמו שהוא מזהיר על זה. בספר נפש החיים, שער ג' בפרקים. עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. אי אפשר בלי להיות דבק בתלמידי חכמים. ומה עם החשש של שמעון המסוני? את השם אלוקיך תירא, ואותו תעבוד. פה לא דרשו. לעבוד זה רק לעבוד את השם. לא לעבוד תלמידי חכמים. הוא אומר בנפש החיים. צור לעבוד תלמידי חכמים גם כדי להשיג דרך זה רוח הקודש וכו'. אז אנחנו לא עובדים למידותיו. אנחנו לא עובדים לטבע. אנחנו רק עובדים את השם. אנחנו מחבקים את השם בבגדיו. לעבוד למידותיו זה כמו לחבק, במובן אחר, את הבגדים בארון. כן? ספר חובת התלמידים הוא ספר גדול וקדוש, אבל יש שם דברים שהוא דת יחיד. יש שם דברים, לא רק זה, עוד כמה דברים, שהם לא מובנים. זה לא אומר שלא צריך ללמוד את הספר הזה. הרבה לימדו אותו, גם לילדים בתיכון וכו'. אבל יש שם דברים לא מובנים, שהם דת יחיד. צריך להיזהר.
גם מה שכתוב הרבה פעמים בספרי רזי תורה, יד השם ככה, עיניים ככה, זקן ככה, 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 ככה. הזהירו, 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 שזה משל. זה לא כפשוטו. אוי ובוי. ומה שיש, זיווג, קודשא בריך הוא שכינתה. הוא כותב, רבי צדוק הכהן בלבולין, בספר, אולי דברי סופרים, בגלל שלקחו את הזיווגים האלה כפשוטו, נכנסו לשחיתות של שבתאי צבי. כי הרבה מדובר שם על זיווגים, אבל זה משל. זה לא מתחיל שם, זה גם בשיר השירים, למשל. אז לא, לא להתבלבל, כן. זה לא ברור שזה היה בתפילה, אבל סוגיה ארוכה. עיין שם בראש, שכבר מקשה את הקושיה שלך. גם הרבה מורה נבוכים מקשה את הקושיה, וגם הראש, הוא גם מביא מורה נבוכים. ושם דברי חמודות, ומעדני יום טוב, אריכות עצומה. אז לא ניכנס לזה. למה זה בסדר ל... צריך לבאר את התפילה. אם אני לא מבין מה אני מתפלל. כי תמיד אמרנו, הרגש הוא צריך גם שמירה של השכל. שלא להתבלבל. לכן, אם זה שמירה, זה שמירה. אבל מה שאנחנו אומרים שהרגש הוא לא חייב להיות מדויק כמו השכל, אבל לא צריך קיצוניות הפוכה, שלא מבינים כלום מה שאומרים. אגב, עולת ראייה זה לא פירוש של הרב קוק על התפילה. זה התפילה של הרב קוק. זה מה שהוא התפלל. מה, הספיק כל זה? מהר. דף שלם, תוך שנייה, זה עולמו הפנימי. כמובן, מדובר לא להתריע עד הודו, כי אחר כך זה ליקוטים. זה היה עולמו הפנימי. האדם אומר, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. מה הפירוש? תתפלל. אז זה נכון. שבתפילה עצמה אסור לעסוק בביאור התפילה. זה גזל. זה מובא בפרקים לפני עולת ראייה. תלמד לפני התפילה, אחרי התפילה. לא בזמן התפילה. מה פירוש אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא? אז מה הוא מלך? שאלה טובה מאוד, אבל לא בתפילה. בתפילה צריך להתפלל. לא לעסוק בדברים אחרים. אמר הרש מכינון ראשונים, מובא במשנה ברורה. אחרי שהוא למד כל סודות הקבלה, הוא מתפלל כתינוק בן יומו. בתמימות. כן, עוד שאלות? גמרנו כל השאלה. טוב, עד כאן.